היי אתם. כן, אתם. היי אתם. כן אתם. רציתם פעם לחולל שינוי? חשבתם פעם לעזור לטבע? ולא רק לעצמך. לקחת חלק במשהו גדול? אם כן, אז בואו תתמכו בפרויקט שלנו. רוצים לדעת עוד על הפרויקט? רואים את הקיר הזה? המטרה שלנו היא להפוך את הקיר הזה לירוק ויפה יותר. אנחנו תלמידי כיתה ט' אחת מגימנסיה הרצליה, ואנחנו רוצים להכיר בבית ספר שלנו קיר ירוק. קיר ירוק. קיר ירוק. הקיר הולך להיות מורכב מכיסים גבוהים שמכילים מגוון רחב של צמחים, ירקות, תבלינים ועוד. והכוונה שלנו היא להפיץ את הרעיון בעוד בתי ספר ובכל רחבי העיר. בשביל זה אנחנו צריכים את עזרתכם. מקווים שהתעניינתם. אם אתם מעוניינים בעתיד ירוק יותר, לחצו למטה ושתפו.